עם ישראל מתפלל, מתפלל, מתפלל. כל יום אנחנו מתפללים. כל הוצאת ספר תורה אנחנו מזכירים שכל חללינו שהם יבואו לקבר ישראל במהרה. אנחנו, ברוך השם, התבשרנו שהחלל שכבר 11 שנה היה במקום שלא ראוי לקבר ישראל, היום הוא מגיע בהתרגשות גדולה לקבר ישראל, הדר גולדין. שמחה גדולה בעם ישראל. בזמן חז"ל שהחללים ניתנו לקבורה בירכו הטוב והמיטיב. נכון שזה עצב, אבל זה מעול בשמחה. שהדר גולדין הגיע לקבר ישראל. אנחנו מברכים בשמחה ומודים לקדוש ברוך הוא. אמר לי יהודי חשוב, איך כל דבר רמוז בפרשה. ביום יגמל את יצחק. ביום יגמל זה ה' ג' מ' ל'. ה' ג' זה הדר גולדין. מ' ל' מובא לקבורה. ואז מה? יצחק. ואז עם ישראל שמח, עם ישראל צוחק, עם ישראל שמח שעוד חלל זכה להיקבר בקבר ישראל. ומפה אנחנו מתפללים בהתרגשות גדולה לקדוש ברוך הוא, שלא יישמע עוד שוד ושבר בגבול עם ישראל, ונזכה רק לישועות גדולות ולבשורות טובות לנו ולכל עמך בית ישראל. אמן כן יהי רצון.